אנחנו מתמחים בהטמעות יעילות של Dynamics CRM ו-SharePoint. אנחנו עובדים בעיקר עם חברות קטנות ובינוניות, ועוזרים להם בעצם ליהנות מהפלטפורמה שפעם הייתה רק אצל חברות גדולות, היו משתמשות במה שאני אראה לכם. מה שקרה לפני שנה זה עבר לענן, ובעצם מאפשר גם לעסקים קטנים ליהנות מהפתרונות האלה. אני מסתכל עלינו, אנחנו בתוכנה של 4 אנשים, ואנחנו עובדים עם Exchange, עם האופיס 365, אם שמעתם, אני אזכיר את זה בהדרכה הזאת, ו-CRM אונליין, ובעצם החברות הכי גדולות עובדות עם הפתרונות האלה, ואנחנו בלי משרד, בלי שרת, הכל בענן, עובדים בדיוק כמו החברות הכי גדולות שיש היום בשוק. וזה מה שאני אראה לכם, איך אפשר להטמיע את זה בצורה יעילה. בעיקר ההתמחות שלנו הטמעות בענן, באונליין מה שנקרא. יש לנו כבר עשרות לקוחות שם, אנחנו אחד השותפים המובילים בהטמעות באונליין, בענן. אנחנו עובדים גם עם חברות כמו קבוצת עזריאלי, דוידוף הסדרים פיננסיים, מי ששמע, וגם עם חברות תוכנה, וורנטי, טייפמוק, יש לנו משרד שמאים, יש לנו לקוחות קטנים, חברה שנקראת טאגו טריידר, וכהנה. עסקים קטנים ובינוניים שעובדים עם ה-Dynamics CRM. אני אציג על מה שנדבר היום, ואחרי זה נעשה עוד פעם סבב קצר, נשמע כל אחד מה מעניין אותו, ואנחנו נצא לדרך. אנחנו נחלק את הסשן הזה לסשן עסקי, נציג את המערכת מבחינת תהליכי העבודה, את הבנפיט שהיא יכולה לתת לכם, נציג סיפור לקוח אמיתי, איך הוא התחיל לעבוד עם המערכת, איך הוא היה לפני זה ואיך זה שיפר לו את זה. נעשה הפסקה, והחלק השני יהיה קצת יותר טכני, איך אנחנו ניגשים לשם, מה זה זרימות עבודה, כל מיני דברים שהם קצת ברמה יותר טכנית של המערכת. אני אבין מכם לאט לאט כל אחד מה מעניין אותו. לכולם, והמטרה היא שכל אחד מכם יקבל את מה שהוא צריך היום.